kavga yaşayanlar sanıyor. Gündüz ve Baba Film. גם ראש השנה נקראת גם יום התרועה וגם תוקים בשופר בחג הזה. טוב, ביום החג הזה, שיהיה לכם חג נעים, אנחנו עושים הגרלה בחג הזה. אחד ממכם יכול לזכות בהפתעה במערב חגיגי לראש השנה. עכשיו נראה איך מכינים את המערב יפה. ברכה יפה מימין אנינויה ומהחוששים. יש פה שופרים שמדבקות יפות. מדבקות שהם תפוחים לאכול. דבש ותפוחים וסימן סגול וחיתו על כולם יש כאן מערה של רוחות שאתם יכולים לשלוח לחברים אלה נובן פיום לראש השנה אלה דבקים מאוד יפים מאוד שופרות לצביע. בוא נשים כמה. מארז מוכן לראש השנה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם ליוטיוב שלנו. תלחצו על קיימנו להירשם לערוץ. ותשלחו לנו סילום מסך. בתגובות. ואחד ממכם תזכה במערב. תירשמו עכשיו. ביי, חג שמח בחג שלנו.